נקמה. יש מישהו כרגיל לוקח את האימא האלה למטה, אתה יודע איזה אימא? כן, אני יודע איזה. חושב הוא עושה איזה נייבי מטורף. For pain and for ברכוס. לא מבין למה הוא כזה מתעסק בי אבל. אוי פאק, סגלגל לזה. תעשה עכשיו אליינס איתו. כן, עכשיו מבקש. הוא עשיתי נרג'ק נראה לי. אני חייב לעצור רגע, להשיג כסף. לא כסף, להשיג טופס. what the fuck? אוקיי, רגע, תפנו אותי ענק עוד פעם. טוב, מלא מציקים לי. הענק הזה בוגד, צ'יצ'ו. אני יודע, הוא בוגד בי. נו, אני יכול לעמוד אותו בקלות אז. אז בוא תעזור. אומייגאד. מה עם ה-70 נייבן ויז'ן שקיבלת? כן, אני יודע, זה אתה לא גם, רוצה אבל... לדעת את זה? אני לא יכולתי לעשות כלום לגבי זה, כי לא היה מספיק כסף. אבל הוא עשה לי, גדול. אחי, הוא עשה לי. אני לא יכול לשלם יותר מ-70 צ'יצ'ו. יש את... אתה לא רואה כמה שיפט יש לי? אני רואה את זה, אבל... טוב, אז לא חשוב, אוקיי? אוי, רגע, הירוק, קח הכל. קח בחוץ, תעשה לו ברקע לחץ. הירוק, אני חושב שזה בולט, יש לי קווים, אני מסכים עליו. נכון, יש לי קווים. אם לא אתה אוי, הוא חוסך את של חיילים. אתה רואה את זה? כן, אני חושב שזה... אופה, נו פוגע. אוקיי, כן. עשית את הלנס. אוי, כן. That's it, אחי. It's going for you. תראו שם, זה מרבי, אתה רואה את זה? כן, זה מרבי. It's cooked. אכלו, בוא איך שאני אתחלש. He's done. הולי מולי ברכוס. He's done. הולי לא מולי. באתי אולי. נראה את זה. עברות, אבל אתה שיהיה מספיק לו. אוי, פלסטיני קמרה. כי ירוק זה לא מספיק עליו, אחי. אז כן מספיק עליו. לא מספיק, הוא מת לגמרי. אני אומר, העברות? גידי פלסטיני. בוא, היחיד שיכול להתנגד לך. אוי, רגע, זה לא עושה כלום לוורוד. אוי, רגע, לא, ורוד דן. חלוק את הפלסטיני. אני רואה את הפלסטיני, אתה פלסטיני. יש 20 מיליון. אם הוא משיג מרבי לפני שאתה זה דן. אתה מנסה לעשות איתי ליינס. Don't do it, I became on top. אני מחזיר מנוקס. הרי הירוק ינצח אם אתה נלחם עכשיו שאתה נגד הפלסטיני. תזכור שהעדיפות שירוק ינצח על הפלסטיני. אני יודע זה, אבל עבוד לראשון. ספיק. הופה, תעשה ליינס עם הפלסטיני אולי? לא, פאקינג. רגע, נסיעות איפה יש להם השטח הכי גדול. יש שזה everyone's game, לא יודע מה להגיד. הזדן, תפוצץ עכשיו כל שטחים שם, כל דבר שתדעים. רגע, יש לו עדיין אחד ששרד אבל. בוחרים את הסנדנצ'רס בעיקר. אין כסף שם. אחי, גם אין לי הכסף. צריך גם גיימס עליהם. אחי, בוא נמלא סנדנצ'רס עכשיו. כן, חייב שזה אחד לפני שזה. רגע, תראה מנוקס אחי. בא לינוקס צבעים. הוא דן. הזדן, one is down. חייב עכשיו לעשות כל אלה הבעיה זה, אבל אני צריך לעלות לירוק, אני לא יודע מה עושים מולו. כן, אין לי רעיון, שיט. אני רוצה עכשיו איתו ליינס. תהיה עכשיו גידה על זה, אוטומטית. אוי, והוא בא לך ישר פשוט. דן. גיימס דן. אבל גם הפלסטיני דן, זה מה שחשוב. רגע, יש לפלסטיני מספיק לעוד ביגנוק? לא. GG. לא יאומן. גיימס דיימס, זה הכיף. זה הגיים. כן, אני יכול לעשות. אולייט. אוי, כמה שוגר קיין. טוב, אני אשתול את זה. שלום חברים. היום אני למה יש הראל להם? לוסקי ופנחס ספק גולדמן. יש לו עושים 48. נקמה על אוריאן גרטון חבילה, בן של מולי, בן של אסריד, גר בשש טעמים, רמת השרון, 7. עושים לו נקמת סופר מילקה. אין לו מספיק. וואו. אתה לא יכול לעשות עוד פעם את Let's ההומור. calm down, ברכוס. Let's calm down. בגלל מה שאוריאן חבילה עשה לחברנו הטוב הראל לוסקי, על הסופר מילקה הוא בנה. אנחנו עושים לו נקמה ואנחנו עושים לו את כל הבייס. אני פשוט גונב לו דברים שהוא לא ישים לב שאני גם... איך קוראים לירוקים? היה להם איזה שם כזה. מה ירוקים? תביא את שהם ירוקים. זה... מובטלים, קרסטים. משהו כזה. להחזיר חלק מהחטופים הביתה. אתה ואת החטופים, הראל. יום 8 באוקטובר, לוסקי, אתה לא יש להם הרבה אחי, יש להם הרבה. נו, ואנחנו מחזירים אותם. הלאה. עושים את העסקה לפני. תצטייד שם, אוקיי? יכול לצייד. לקחת את שם רגע. גם אני. אתה לא פיקס הזה, נראה יפה לסמים נקרא. זה אני שמתי אותו שם. כן. אתה לקחתי דיימונד פיקקס, אז מה לקחתי דיימונד פיקקס, אתה יודע. תכונה מצטייד אני ריקוויק. צאו אותה, אנחנו עושים. יש לי בית אגב. I'm ready for fight. לא מגתים כל כך ביום. עכשיו אז אם מישהו נכנס אנחנו ישר יוצאים או שאנחנו... סנגר? תראה, כאילו אני חושב, הרי אנחנו חוטפים בן, לא משנה מה בסוף נראה לי, בסדר? אם אוריאן סובר עונה ועושה בן. אוקיי, קלאסי. אוקיי? אז בוא נעשה משהו לפני שאנחנו נופים בן. זו לשרוף עם הכל, אין לי יותר מדי מה לשרוף, אז אני לא יודע אם זה. או להרוג את מי שנכנס. להרוג את מי שנכנס. אתה פרטו, עד שעשינו את הפרטו, שבן. לא, זה החלק הכי מצחיק, לא? מעלים את זה לפני שעשית אחרה? כן. אני זורן לא מבין מה עובר פה. עשי טעון פה פרטו. או שאתה יכול לעשות לזה, תקשיב. אתה יכול לעשות לזה... איך קוראים לזה? טוב שלי. תאריך שזה יעלה בדיוק מתי שהפרטו אמור לצולם. מבין? לא נראה, נעלה את זה עכשיו. נעלה את זה לפני, אני מעלה את זה לפני שאנחנו עושים את הפרטו, כאילו. בזמן שאנחנו עושים את הפרטו, אתה מבין? נו, אני אומר, תעשה לזה קולדאון אבל. לא קולדאון, אני פשוט אעלה את זה ברגע שצריך.
לא, זה יהיה יותר מצחיק, שהוא מטות יסתכל על הערוץ, הוא... מה זה? זה לא יקרה. מה זה אמור להיות? בגלל שלא נסתבך סתם בזמן הזה. אתה שנהיה הייפט. תראה, אל תשכח שהם עדיין יכולים למצוא את הבייס, כן? כן. אין שום דבר שמבטיח שלום. אני אהבתי את המערה. דקה. שים בד. דקה. הופה, יש לנו וואלה בייס אבל. המהיר רק את החלק הזה כאן. הופה. ארון, זכרו של חביב. ארון של חביב, זיכרונו לברכה, הרי תלמד לקרוא. תלמד לקרוא ממני. משנים. לא כאלה משנים, אתה יודע. אתה פגעתי הרבה יותר היט. בסדרי, אוי, ויקטורי. טוב, כנראה. ויקטורי, אין חצי לב. טוב, זהו, נמאס. המאוס שלי כזה מעצבן היום. עכשיו. אוואן! אני לי מוריד את הווייפון. אוי, היו גת. אוואן! טוב, זהו, 1-1, יאללה, ביי.